הזוהר הקדוש מדבר על החשיבות שכל אדם שיושב בליל הסדר ואוכל שלא ישכח את העניים. אנחנו אומרים כל דכפין יתה ויכול. אבל היום לא מקובל שאדם פותח את הדלתות ואנשים מהרחוב נכנסים אליו לבית. אז מה שתקנו בדורות האחרונים לעשות קמחה דפסחה. מה זה קמחה דפסחה? קמח של פסח. היום גם לא מחלקים קמח. בזמנם כל אדם היה עושה מצות בבית. אז לפני פסח היו נותנים לעניים כמויות של קמח, וכל עני היה אופה לעצמו את המצות. היום אנשים לא אופים, אז השם קמחה דפסחה נשאר לגבי עזרה לנזקקים לקראת חג הפסח, כל אחד לפי יכולתו. אם הוא מכיר עניים ורוצה לתת להם ישירות, ייתן להם. הוא לא מכיר בהידברות, יש מחלקה שעושים את הקמחה דפסחה, מחלקים לנזקקים. זה דבר גדול, אדם שיודע שגם מהעסק שלו יכול לעזור לעניים, זה דבר עצום, שהוא עוזר ומסייע ועושה. כך אותם עניים בפסח שמחים בטוב שאותו אדם עשה. כך כל אדם יודע שהוא נכנס לליל הסדר, גם אם אין לו עניים על השולחן, אבל הוא יודע שמשפחות נזקקות שחוגגות את הפסח ברוחב, כי ההוצאות לפסח זה לא פשוט, לא כמו כל השנה. זה ביגוד, זה הנעלה, זה אוכל, הכל צריך לקנות חדש, אי אפשר, לא משתמשים בשאריות. זה למלא את הבית, כל אדם יודע על עצמו, שכלים חדשים שצריך לקנות, עגלת כלים, עלויות גדולות. וכשכל אדם זוכה להיות שותף בדברים האלה, דבר חשוב מאוד. פותחים את הלב ומשמחים עוד משפחה. העניקו עוד היום סלי מזון למשפחות נזקקות, ותוכלו לזכות במארז מצות שמורות ומודרות בעבודת יד, שנאפו בהשתתפות הגאון הרב זמיר כהן שליטה, ביום אפייה מיוחד, כהוקרה מיוחדת לתרומתכם. לחצו על הקישור.